שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד ביקורת על אפקט. שמי דניאל, והיום אני הולך לדבר על אפקט מגניב של היט פילם שנקרא היט דיסטורשן. לאחרונה היט פילם התקנו כמה אפקטים, ואחד מהם אולי המעניין ביותר שבהם זה היט דיסטורשן. אני עשיתי כבר כמה ניסיונות איתו, המוצלח שביניהם היה הדבר הזה. ברקע אני השתמשתי הרבה מאוד בדיסטורשן של החום, וזה באמת יצא מגניב ביחס לאפקט של האש, גם כן של היט פילם, על הכותרת. היום אני הולך להראות לכם את האפקט הזה עם תמונה שככה מצאתי באינטרנט של כביש עם מדבר מסביב, וזה נראה ממש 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 טוב, כי בדרך כלל אנחנו חווים את היט דיסטורשן בעיקר כשאנחנו בדרכים במקומות מאוד מאוד חמים, ואנחנו רואים פתאום על הכביש כאילו ממש מטושטש. אז בואו נגרור את האפקט לתמונה, ואנחנו כבר יכולים לראות את השינוי שמתחיל פה. אנחנו ממש יכולים לראות כאילו זה ממש ממש חם, יש חלקים שהם לגמרי מטושטשים, ואנחנו רואים גם תנועה בתוך הפריים שמזכירה לנו גלים. אז קודם כל זה החלון. יש לנו כאן את האפליקציות הבסיסיות, ובנוסף יש קטגוריה של אנימיישן ונויז. נתחיל קודם כל עם האפליקציות הבסיסיות. אז קודם כל יש לנו כאן את הסקייל, עד כמה אנחנו רוצים שבאמת יהיה את הדיסטורשן. אנחנו יכולים להעלות אותו ממש למעלה, ואנחנו יכולים לגמרי לא לראות כלום, ואז התמונה הופכת להיות מעין סוג של סיוט כזה. אבל זה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שהוא כמעט ולא יהיה מורגש. למעשה אנחנו רוצים שזה יהיה משהו כזה בערך. אז הנה אנחנו רואים שהכביש שלנו ממש ממש לוהט. אנחנו יכולים לשחק עם כמות הדיסטורשן, עד כמה זה באמת יהיה מורגש. אפשר ממש כאילו טיפה, הנה ככה בערך זה נראה טוב, משהו כזה. כן, אז יש לי כאן דרך שהיא ממש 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 חמה, ואני יכול לראות ממש את הטשטשים ככה לכל האורך. אפשר אפילו אולי ממש טיפה עוד, זהו. זה משהו שבהחלט נראה מאוד מאוד אמין, והוא ממש קל ליצירה, שזה פשוט מצחיק. זה לוקח אולי בערך פחות מדקה לעשות את הדבר הזה. אפשר להשתמש עוד בדיפיוז'ן ובדיפיוז'ן סטרנגת. אפשר לראות את זה כרגע במצב הנוכחי, אפשר לראות את זה רק במצב הזה, את ההשפעה. ונחזיר את זה למצב שזה היה קודם. משהו כזה. אוקיי. אז יש לי כרגע את התמונה, ויש לי כרגע את האנימציה שבה מובנית, אבל אני יכול גם לשחק עם האנימציה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שלדוגמה, אם אני רוצה להוסיף אפקטים של רוח, wind, אני יכול לעשות שהכל יזוז לכיוון, לדוגמה, ימינה. אני יכול שזה יזוז לכיוון שמאלה. אני יכול שזה יהיה לכיוון למעלה. אני שולט בכיוון של הרוח, וגם אני שולט בתנועה. אני יכול שזה יהיה נורא מהיר, אני יכול שזה יהיה נורא נורא איטי, וכשזה איטי זה נראה יותר אמין, כי ככה בפועל זה זז במציאות. יש לי גם את הנויז, האם אני רוצה שהנויז, הרעשים, יהיו חזקים או רכים יותר. אני יכול גם לשלוט בכמות של הרעשים, וגם בצורה שלהם.
כמובן שאתם יכולים גם לעשות לו תנועה נורא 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 יפה, ככה שזה אפילו ייראה הרבה יותר מעניין. אפשר להוסיף לו איזה, לזרוק איזה אפקט כזה יפה לדוגמה של